שלום. תספר לכם איזה משהו שאני זוכר על הרב אליהו מילדותי, אולי הכי קטן ופשוט, אבל בעיניי, זה אולי נאמץ את זה. תסליחו לי על ככה קטנות, אבל זה חשוב. מה החלק הכי טעים באבטיח? אתם יודעים מה החלק הכי טעים? זה שאת הליבה שלו היא הכי עסיסית, הכי מתוקה, הכי זה. ואני זוכר, מתור ילד, תמיד כשהיינו, הרב היה פותח אבטיח, היה אומר, את החלק הזה שומרים לאמא. כל פעם היינו יודעים, את החלק הזה מוציאים, שומרים לאמא. זה כאילו, מקטנות טבע בנו את, את כיבוד, כיבוד אב האם, כיבוד אם במקרה זה. וכך גדלנו, כל חיינו. עם הכבוד לאמא, עם התשומת לב, עם הרגישות, עם ה... אז תחשבו על זה. כל בעל ישמור תמיד את החלק הטעים והמתוק לאשתו. לא רק באבטיח, בכל דבר. אז הלכתם בדרכו של הרב אליהו. אפשר בהרבה דברים אחרים לעשות, אבל אפשר להתחיל בזה. בהצלחה.